רמלה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אמן. תודה רבה. קודם כל אני שמח להיות כאן. ראשית, רמלה, מעוז יקר של להגיע אליו תמיד. הייתי פה בסוכת אבלים שבוע שעבר מול מאות אנשים, גם בשיחה שמדברת על כיבוד הורים. אצל משפחת, אם אני לא טועה, ברון או משהו כזה, ששתים עשרה אחים שאיבדו אימא, אז באמת באמת גם כאן הפעם איתכם בשיעור שקשור לאבלות, קשור למצוות כיבוד הורים, קשור מאוד לכל אחד ואחד שנמצא כאן, וכהרגלי, שמזמינים אותי ומבקשים שאדבר על נושא, גם אם דיברתי עליו מאה פעמים, אני חוזר עוד פעם, משתדל להכין על אותו נושא שהתבקשתי תוכן חדש. אבל הנושא הזה באמת דיברתי פעמים מעטות, אולי בודדות, אולי לא מספיק, והפעם קצת בתוכן אחר לגמרי, בנושא חשוב מאוד, בנושא שספק אם הרבה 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 יודעים את המשמעות שלו, אני אומר ספק בגלל שאין לי ספק שכולם מכירים אותו. אומר הזוהר הקדוש, אפילו כופרים, אתאיסטים, אנשים שאומרים לך, אני לא מאמין, או אנשים שמתנהגים כחסרי אמונה, אפילו אנשים שאוכלים ביום כיפור חזיר, לא רק כיפור, סתם כיפור, שחל ביום שבת, שנפטר להם אדם קרוב, אומרים בפיהם יתגדל ויתקדש שמי רבה. <אז>, אז ככה שבעזרת השם פה הערב איתכם, השיעור הוא על מעלת אמירת הקדיש. הנושא הוא... קדיש? אבל דווקא מהמקום של בוא נלמד ביחד מה זה אותו קדיש שאומרים אותו אפילו בשבת, אפילו בחג, אומרים אותו בסיום של שיעור על ישראל, קדיש יתום. לא ניכנס לסוגי הקדישים, אבל אומרים אותו בימים עצובים, אומרים אותו כמעט בכל מקום ומקום, אומרים אותו ברגעים חשובים מאוד. ולמה בעצם אומרים אותו ומה המשמעות שלו? את זה בעזרת השם. נלמד כולנו כאן ביחד, שזה בעזרת השם הייתה בקשת המזמינים של הערב. אמירת הקדיש, אמרו רבותינו, מלבד שהיא קושרת ומקרבת את האומר לאבינו שבשמיים. ברגע שאדם רק אומר וקורא את הקדיש, אז הוא כבר מתקרב, הוא כבר נקשר, הוא כבר נהיה חלק מהדבר הזה שנקרא בורא עולם. למה? שהרי כל הקדיש מגדל ומקדש את שמו יתברך ככתוב, ואנחנו קוראים אותו בארמית יתגדל ויתקדש שמי רבה מה זה יתגדל ויתקדש שמי רבה? אנחנו מגדילים ומרבים את שמו של יתברך הגדול והקדוש כשאדם אומר וקורא קדיש בעצם מה הוא בא להעיד? אחד, שיש הקדוש ברוך הוא בעולם שתיים, שהקדוש ברוך הוא גדול מכולם והוא לא רק גדול וקדוש, הוא מבורך והוא גדול והוא קודש קודשים הקדוש ברוך הוא. זה בן אדם פשוט שאומר לך אני לא מאמין, או אומר לך אני אתאיסט, או כל השנה לא מקיים שום חג, פתאום אתה רואה אותו מתייצב, נעמד, וקורא את אמירת הקדיש, ובעצם מגדיל את הקדוש ברוך הוא. וככה בעצם אומרת התורה הקדושה. מלבד שקורא, יתגדל ויתקדש שמי רבה, הוא גם מוקיר ומכבד ומעלה את זכר יקירו הנפטר הקרוב לליבו. שהרי בכל אמירת קדיש, הוא מוקיר ומעלה את זכר אביו ואמו, או כל קרוב אליו כזה או אחר. הפירוש של מה שאמרתי עכשיו הוא פשוט. אדם שקורא קדיש הוא קורא קדיש, בוא נניח עכשיו לדוגמה, אדם עכשיו יושב שבעה וקורא קדיש. באמירת הקדיש כבר אמרנו לפני כמה רגעים שאני מגדיל ומקדש את הקדוש ברוך הוא עכשיו, בזכות מי אני אומר יתגדל ויתקדש שמר רבה? בוא נניח שהאדם הזה קרוב, רחוק, או לא משנה מי הוא אדם עכשיו שיושב שבעה, מסיים או בתפילה, או עכשיו נגמר שיעור תורה ואומר רבי חניאב נקשיה קדיש קם ואומר יתגדל ויתקדש שמר רבה. בזכות מי הוא אומר קדיש? בזכות הנפטר, בזכות הנפטר. זאת אומרת שלנפטר יש עכשיו זכות גדולה בזה שבזכותו מגדלים ומקדשים את הקדוש ברוך הוא אומרים רבותינו הרי המעלה הגדולה ביותר של יהודי זה להאמין בקדוש ברוך הוא מצו... יש מצווה, מצוות האמונה יש דבר מצוות האמונה זאת אומרת יש דבר ביהדות שאומר הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו ואני לא רק מביא את, ה... את הקדוש הזה יש כל הקדושים שלנו מביאים שהמצווה הכי גדולה, מדבר על זה הרבה רבי נחמן, שלא מדבר על רבי נובחיה בן פקודה, אבל הרבה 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 מביאים שהמצווה הכי גדולה, המעלה הכי גדולה של יהודי, זה לא משנה מה עובר עליך, אתה אומר שהכל מת השם. זה בעצם מצוות ההודיה. אני מודה לקדוש ברוך הוא. כל דאביד רחמנה לטו אביד. כל מה שקורה, קורה לטובה. ולא רק שלטובה. אני גם מאמין ואוהב ומברך את הקדוש ברוך הוא. כשם שאדם מברך על הרעה, כך מצווה לברך לבר... על הטובה, כך מצווה לברך על הרעה. אנחנו מברכים הטוב והמטיב. אנחנו מברכים גם ברוך דיין האמת. זאת אומרת, שאדם מברך על הטוב. אה, ברוך השם שטוב לי. יש מצווה, כמו להגיד תודה רבה שטוב לי, יש מצווה להגיד ברוך השם שכביכול קיבלתי בשורה רעה או רע לי. זה לא רע לך. הכל לטובה, רק אתה צריך להאמין שברע הזה נמצא הטוב. לכן אנחנו, שנפטר אדם, אנחנו מברכים על זה. אנחנו לא אומרים, אוי, זהו, הלך עלינו, אנחנו מתים. מה אנחנו מברכים? ברוך דיין האמת. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא דן באמת, בצדק וברחמים. זאת אומרת, אנחנו מברכים על הרעה כמו שמברכים על הטובה. זו מצווה גדולה, מצוות האמונה, במיוחד בדור שלנו, שהאמונה נחלשת, הדת נגמרת. האנשים נחלשים, הכוחות נגמרים, ירידת הדורות, בלבולים, יצר הרע גדול, פיתויים גדולים, דווקא כאן מצוות האמונה בדור הזה נכנסת הכי הרבה. אבל אתה רואה פה שהקדוש ברוך הוא אומר, רגע, אתה עכשיו איבדת אבדה, יש שבע סוגי אבדים, אב על בנו, בן על אביו, אח על אחיו, איש על אישה, אישה על בעלה על איש, וכדומה, שבע סוגי אבדים, ודווקא כאן שאתה איבדת מישהו קרוב, אתה אומר, יתגדל ויתקדש שמר רבה. אז זו כבר מעלה גדולה, שברגע שאדם אומר את הקדיש, ברגע שקשה לו, ברגע שאוה לו, והוא מבין שעם כל האבדה שנלקחה ממנו, עדיין יתגדל ויתקדש שמר הבא. עדיין אני מכבד את השם, אני אוהב את השם, אני מקדש את השם, אני מגדיל את השם. מתי? מתי שהשם לקח לי את מה שהכי יקר לי. ופה בעצם אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה מגדיל אותי עכשיו, ואתה מעלה אותי, ואתה מקדש אותי, ואתה מכבד אותי, ואתה משבח אותי. בזכות מי אתה עושה את זה? בזכות הנפטר? אז את הנפטר הזה, שבזכותו אתה מקדש אותי, עכשיו אותו אני אעלה מעלה-מעלה, כי כל הזכויות של הקדיש שלך, הם שלו. ממשיכים ואומרים רבותינו, והן מעלה גדולה מהמוקיר ומעלה את זכר אבי ואמו, והעיקר באמירת הקדיש, שהיא תורמת מאוד לנשמת הנפטר. שאדם אומר קדיש, התרומה הכי גדולה מעבר לזה שאתה מעלה ומקדש את שם השם, אתה עושה את המצווה הענקית ביותר שעליה מביאים רבי אליהו דה וידש בספר אה, אה, ראשית חוכמה. הוא היה התלמיד של תומר דבורה, שזה היה קודש קודשים. אני לא רוצה עכשיו להיכנס ככה, בהרבה שיעורים הזכרתי כבר את הבלעת תומר דבורה, שזה קדוש שאי אפשר לתאר אותו. בעל ספר העל אימא וכדומה ורבי אליהו דוד השומר בספר ראשית חוכמה שהקושי בעולם הזה זה לכבד הורים בחייהם זה קושי מאוד גדול יש קושי גדול לעשות כיבוד הורים בעולם הזה זה לא פשוט לא תמיד קל לכבד את אבא ואימא לא תמיד נוח לא תמיד אתה מרגיש שמגיע להם לא תמיד קל לכבד וזה כבוד חובה בתורה כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, זה דברה מתוך עשר דברות. זה, זה מעלה, אחת המיוחדות בתורה, שעליה גם אני אמשיך לדבר בכיבוד הורים בשיעור הבא שלי באשדוד. אבל שתדעו, עם כל המעלה הקשה לכבד הורים בחייהם, אומר הראשית חוכמה, רבי אלעדוידש, אומר המעלה החשובה ביותר בכיבוד הורים, זה לכבד הורים במותם. שהכבוד של אבא בחייו, הוא כלום וכהיינו ככלום לעומת מותו כי בחייו חיבת אותו הוא לא, יודע, אתה, הוא לא יודע מה בלב שלך, עשתה לו לא כבוד הרי ידוע שעשיו היה רשע היה רשע מרושע איש צייד בפיו, היה עושה מעשים השם ירחם אבל היה לו כבוד לאבא שלו כבוד גדול, גדול גדול, גדול ענק ואתה יודע, הוא עשה רע לכולם אבל כבוד לאבא שלו הכי הרבה באה בא ראשית חוכמה ואומר, כבוד בחייו עשה לו כבוד. יכול להיות שהכבוד הזה הוא כבוד אמיתי או לא אמיתי, אבל יש כבוד אחד אמיתי אחרי מותו. למה? אחרי המוות של האדם, מה עומד לאדם? אם אני אזכיר לו איזה מרצדס הוא השאיר, איזה בית הוא השאיר, איזה וילות הוא בנה, איזה כמה איזה, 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 נשים היו לו, לא משנה מה אני אזכיר, תאמינו לי שאף אחד מכאן לא ישמח לשמוע על שום פרט של עבירה או חילוניות שאדם השאיר בחיים. מה כולם רוצים לשמוע על אדם אחרי שנפטר? הם הם מעשים טובים, צד, צדיקות שהייתה בו, תורה, מצוות, דברים טובים שהוא עשה. אחד הדברים הכי טובים שאפשר לעשות אחרי 120, ואמרנו את זה ביום שני, שבוע שעבר בחולון. דור שבא בו משיח, נערים, פני זקנים ילבינו. אומרת התורה, מה, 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 מה זה אומר נערים פני זקנים ילבינו? יהיו שתי סוגי ילדים. יש שני סוגי ילדים. סוג אחד של ילד, שנערים פני זקנים ילבינו. בחור ילבין את אבא שלו, בחור יעשה בושות לאבא שלו, נער יבייש את אבא שלו, נער ילבין את אבא שלו, נער יעשה בושות לאבא שלו, נער ירביץ לאבא שלו, נער ימית את אבא שלו, ילבין אותו, בין לבייש, בין להרוג, בין לכל דבר. אבל אומרת הגמרא, ש... כמו שיש מטבע, יש שני צדדים למטבע, יש שני צדדים לכל דבר. הגמרא אומרת, יהיה צד חיובי לנערים פני זקנים ילבינו. מה הצד החיובי? שזה אותם נערים שאומר הראשית חוכמה. יהיו נערים שפני זקנים ילבינו. מה הכוונה? הכוונה היא אחת, נערים פני זקנים ילבינו. יהיו ילדים כל כך טובים, נערים כל כך צדיקים, נערים כל כך מוסריים, נערים כל כך ערכיים, דרך ארץ ותורה בהם, שאחרי שאבא שלהם, או שאבא שלהם מתבגר, הוא מכבד אותו, הוא שותה, מה, מה זה ילבינו? לבן זה נקי, לבן זה טהור אז מה זה ילבינו? ינקו אותו, יחתלו אותו, יקלחו אותו, יטפלו בו, יעשו לו טוב, יגרמו לו להרגיש נחת, נקי וטהור ואחרי המאה ועשרים יטהרו אותם, לא רק בחדר טהרם אלא ישימו להם פשטן, יקראו קדיש, יעשו שיעורי תורם, יטיבו עם הנשמה ובעיקר ובעיקר בעיקר נערים פני זקנים ילבינו, מה הכוונה? שהנער הזה שאיבד את אבא שלו שהיה זקן, מה הוא עושה לו? הוא מלבין אותו הוא שוטף אותו, הוא מנקה אותו, יש כאלה, תדע לך, צדיק, מה השם שלך, תזכיר לי? יוסף. יוסף ואחיך? דניאל. דניאל. את, אתם באמת שתי אחים ממש יקרים לי. אני, מאז שנחתתי, לא ראיתי אתכם הרבה זמן, אמרתי, באמת שמחתי אתכם ושאתם מזמיני הערב. ואני רוצה להגיד לכם, באמת יצא לנו ככה לדבר גם, אנחנו ככה ביחידות, אחרי השיעור ככה שהיה בבת ים. ואני רוצה להגיד לכם משהו. נערים פני זקנים ילבינו. זה בדיוק אותם אנשים שאנחנו רוצים בכל שיעור ושיעור להגיע ליעד שהם יהיו כאלה. ומה הכוונה? הכוונה זה בדיוק השיעור שלנו. זה הקדיש שאומרים על האבא אחרי מאה ועשרים. אין תארה יותר גדולה מזה. שני דברים עומדים לאבא ואימא אחרי מותם, זה אמירת קדיש וזיכוי הרבים. למה? אני אומר לכם את זה עכשיו פה, באמת, לא בשביל לבייש מישהו, או בשביל לצייר מישהו, או בשביל לרדת על מישהו, חס ושלום. אבל הרבה אנשים בדור שלנו, ואני פה ב... ב, ב, ב בבית העלמין ברמלה נמצא לא מעט, לא עלינו. אני רוצה להגיד לכם, אני רואה הרבה אנשים זקנות, אנשים צעירים באים עם, עם ג'ריקן, עם, עם כל מיני, באמת, <laughs> דליים של מים, ושוטפים את הקבר, שוטפים את המצבה, שמים מים בפרחים. זה דבר יפה, זה דבר מדהים, אבל זה טפל לעומת העיקר. אם אתם חושבים שלשטוף קבר, זה נערים פני זקנים ילבינו אם אתם חושבים שלשטוף את הקבר זה התואר של המת זה הכבוד של הנפטר זה העיקר של מי שאנחנו זה מה שלא נשאר הוא טועה למה? מה הכבוד של המת? מה העיקר של המת? שהבן שלו יעשה לו כבוד שהוא ישטוף אותו לא ישטוף את המצבה שלו הוא ישטוף את הלכלוך שלו הוא ינקה את הלכלוך שלו הוא, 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 הוא יעשה, יתאר את, את הדברים הרעים שהוא עשה, ישבח את הדברים הטובים שהוא עשה. ואיך עושים את זה? אומרים רבותינו, במעלת הקדיש, שתורמת מאוד לנשמת הנפטר, ומעלה אותו עד לגן עדן. זה נערים פני זקנים כן, ילבינו. אם יש אדם שלא לימד את הבן שלו תורה, והבן לא יודע תורה, מסכן הילד. הוא, הוא, הוא לא אשם שהוא לא יודע איך לתאר את אבא שלו. ואיך מתארים את אבא? הרי ידעו לכם, בחדר התארה... מה עושים? מתארים את הגוף, מהלכלוך, מהדברים ש... מתארים את הגוף. אנחנו יודעים שהתארה זה דבר גדול. אישה מתארת לפני שבאה לבעלה. ילד, מתארים אותו איך שיצא מבטן אמו. כל דבר בחיים, אנחנו מתארים אותו. כלים, אנחנו שמים אותו בתוך מקווה, אנחנו מתארים את הכלי. כל דבר בחיים, בית שאנחנו עוברים אליו, אנחנו מתארים אותו. כל דבר בעולם שיש גשמי, אנחנו מתארים אותו עם רוחניות. איך מתארים את האבא? איך מתארים את האימא? איך מתארים את הנפטר? על ידי מעלת הקדיש וזיכוי הרבים. שאדם מקבל עכשיו על עצמו מצווה פה, מקבל עצמו אפילו בבית, בשיעור המצולם, המזכה הרבים הזה, מי שהזמין את השיעור הזה. בבית עכשיו, מישהו קיבל על עצמו להגיד קדיש על אבא בתוך השנה. מישהו הבין עכשיו מה זה מעלת הקדיש. מישהו מחר נפטר לו, מישהו קרוב, הוא יודע מה מעלת הקדיש והוא לא יפספס. כל מה שעכשיו עשיתם הוא לעילוי נשמת הסבא. הוא ולעילוי נשמת האבא, זה הזכות לנפטר הזה, למה? כי עכשיו בזכותו יש פה שיעור תורה. בזכותו עכשיו יש פה לימוד על מה זה קדיש. ובעצם מה שעכשיו עשיתם, זה שפכתם עליו מים טהורים. לא על המצבה, לא בחדר טהרה, למעלה בגן עדן, או איפה שהוא נמצא, העליתם אותו עוד קומה ועוד קומה ועוד קומה ועוד קומה. על ידי מה? על ידי שיעור תורה. על אחת כמה וחמה על שיעור תורה במעלת הקדיש. כמה זה חשוב הדבר הזה. כמה זה חשוב לדעת המעלה הזאת. וככה מובא במסכת קלה. לפי שבשעה שהבן אומר יתגדל ויתקדש, מתירי נטמת מן הפורענויות. שתדעו לכם. מסכת קלה מביא במפורש. אפילו חס ושלום, נידון עכשיו הנפטר, במקום קשה מאוד. הרי אומר הגאון מווילנה, אומר הזוהר הקדוש, אומרים כל רבותינו הגאונים והקדושים באמת, אומרים שהסבל שאדם עובר פה זה לא אחד חלקי אלף סבל ממה שיעבור שם. העבירה שעושה פה, התשלום עליה זה לא אחד חלקי אלף מה שיעבור שם ויענה שם. הבושה שאדם עובר פה זה לא אחד חלקי אלף הבושה שיעבור שם. אם עכשיו נתפסת עושה משהו ואתה מאוד מתבייש, אומר הגאון מווילנה, דע לך. אלף פעמים תכפיל כפול הבושה שהרגשת כאן. זאת אומרת, לא פי שתיים בושה, לא פי שלוש בושה, לא פי עשר אם אתה יודע מה זה מכפלות בושה. זאת אומרת, אם אתה לוקח מאה אלף, ואתה אומר פי עשר זה מיליון, זה לא דומה. אומר הגאון מווילנה, פי אלף בהכל. שכרו ועונשו בעולם הבא. מה שאתה מרגיש כאן, אתה תרגיש שם פי אלף. אחת חלקי אלף. זאת אומרת שאנחנו לא יודעים לתאר עכשיו על מה האבא נענש, על מה האבא נידון, על איזה עבירות שהוא עשה, על איזה פורענויות שהוא עשה, על איזה דברים שהוא כפר בהשם, לא קיים את המצוות, עבר על לא תעשה, לא קיים את עשה, בסופו של דבר אדם משלם על זה. ישבתי בלוס אנג'לס בשבת האחרונה, לפני השבת הזו, ואמרה לי מי טוב בסדר, שנעלה למעלה, נעשה עם הקדוש ברוך הוא דין וחשבון. אמרתי לה, אבל מה כאן? היא אומרת לי, כאן אני לא יודעת, למעלה, אני בטוחה שיהיה דין, נגיע למעלה, נסתדר. אפילו אדם חילוני רחוק, יודע שבסוף יש דין ויש דיין. מה אומרת המסכת קלה? מה כתוב מסכת קלה? אומרת התורה הקדושה שלנו, אומרים, לפי שבשעה שהבן אומר יתגדל ויתקדש, מתירין את המת מן הפורענויות. ברגע שפה אתה אומר, התגדל והתקדש, שמי רבה, אתה יכול להוציא את האבא מגהנה גהנום, מסבל הסבלים, מאסור האסורים, מכאב הכאבים, ברגע שאתה רק מתחיל אמירת קדיש, התגדל והתקדש, שמי רבה. ברגע שאתה מתחיל את זה, עד שאתה מסיים את זה באותו רגע, האבא משוחרר מכל דין של מעלה, מכל עונש של מעלה, מכל בושה, מכל סבל, מכל יסורים, מכל איסור. באותו רגע משחררים את האבא, אומרים, רגע, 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 לא יכול להיות שהאבא עכשיו יעבור מסכת גיהנום, בזמן שהבן שלו, מה שהוא השאיר, מעלה ומקדש ומברך את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רגע אומר, רגע, רגע, שנייה, שנייה, שנייה. זה, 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 עכשיו למטה, זה הבן של זה. זה הבן של הנפטר. והוא עכשיו קורא קדיש. איך אני יכול שהבן של מה ש... של מי שנפטר, הרי זה מה שהוא השאיר. ילדים זה מה שאנחנו השארנו. ילדים זה המשך שלנו. ואם ההמשך שלו מגדיל ומקדש אותי, איך אני יכול לדון את האבא עכשיו לסבל וייסורים? לכן מוציא אותו מכל הפורענויות. תבינו כמה המעלה הזו היא מעלה גדולה. קהל קדוש. כותב רבנו הארי ז"ל, ככה הוא כותב בשאר הכוונות בעניין קדיש דף ט"ו עמוד ב' וככה הוא כותב, הארי ז"ל הקדוש, הארי הקודש קודשים שאין טעם אמירת קדיש להציל נפש המת מדין גיהנום בלבד. ממשיכים את מה שאמרתי, הוא אומר הטעם באמירת קדיש זה לא רק להציל את המת מדין של גיהנום, לא לא לא, זה לא רק להוציא אותו מהמקום הרע לצנן אותו, להגיד לו, שמע, עכשיו חם לי, אני מזיע. <laughs> זה אחד לאלף למה שנזיע שם. אז, לא, לא, זה לא שעכשיו אני שם אותך באיזה מקום בלי זיע. אני יכול לשים אותך במקום, בזכות אמירת קדיש, לא רק להוציא אותך מדינה של גיהנום, אומר ארי הקדוש. אומר, רוב העם חושבים שאמירת קדיש זו הצלה למת מדינה של גיהנם, אך טעות בידם. שלא רק הצלה מדינה של גיהנם, אלא יש בו תועלת גדולה להכניסו לגן עדן. זה לא רק להוציא אותו מהרע, מהסבל, לצינון. זה מהצינון להעביר אותו לגן עדן עליון. להיות קרוב ביותר למקום הכי הכי שכולם חולמים. איך אומרים לך, איפה היית? הייתי באיזה מקום, פלוני אלמוני, איך היה, וואי, גן עדן. כשאתה אומר גן עדן זה מקום טוב או רע? יפה, כאילו, הוא הייתי באים הקריבים איך היה? גן עדן. היית בדובאי, איך דובאי? גן עדן. עכשיו, זה לא באמת גן עדן, רק הוא רוצה לתאר לך כמה יפה וטוב וכיף היה שם, אז הוא אומר לך גן עדן. אומר הארי הקדוש, שאתה רוצה, או שאתה אומר יותר נכון, אמירת קדיש, אתה לא רק מוציא את האבא מגיהנום למקום ניטרלי, אתה מהניטרלי מעביר אותו לגן עדן. אבל לא גן עדן של דמיונות, גן עדן אמיתי. ומעלה אותו, וכך הוא כותב בשפה שלו, ולהעלותו ממדרגה למדרגה, ולכן יש לומרו, אפילו בשבת וביום טוב. למה? הזוהר אומר שביום שבת וימים טובים, אין הנשמה נמצאת בגיהנום. בסדר, אז היא לא בגן עדן, היא למקום צינון. הוא אומר, נכון, בגלל זה אני אומר לך שאמירת הקדיש אומרים אותה גם בשבת וביום טוב. למה? כדי להכניס את אותו נפתח לגן עדן. כמה זו מעלה גדולה, כמה זו מעלה שאין לה שיעור, כמה השיעור הזה הוא חשוב, ואני אומר לכם, אתם גרמתם לי לדבר על השיעור הזה, כמה אנשים אולי לא ידעו, אולי אנשים זלזלו, שמעו, אמרו, טוב, חייב, כמו כולם אומרים, אבל אחרי השיעור הזה אני בטוח שזה לא יהיה חייב, טוב, כולם אומרים. היום גם מבינים למה אומרים, ומה המהלה של האומרים על מי שאומרים, ואיך מזכים את אבא ואימא לא רק להוציא אותם מפורענות או גיהנום, אלא להכניסם לגן עדן. וכך כותב רבנו בחייה בסוף פרשת שופטים, והוא מביא, והוא אומר, הכפרה לעמך ישראל, הכפרה לעם ישראל מהי? וככה דרשו בפסיקתא, והוא אומר, אלו החיים שמתכפרים בממונם, בצדקה שנותנים בעצמם. אדם עכשיו חי, אדם חי. ברוך השם, אנחנו חיים. איך אנחנו בתור חיים עושים כפרה לעצמנו? מי יודע? אני רוצה עכשיו לכפר על העוונות שלי. לימוד תורה. לימוד תורה. מצוין. מה עוד? אני חי, מדבר על חי. אנחנו חיים בין פרעת יוסף ברוך השם מאה ועשרים. אני חי, איך אני מכפר? בזמן שבית המקדש היה קיים, היו מעלים קורבנות, וזו הייתה הכפרה על העבירות, על העוונות. אני מעלה קורבן. אני בא, נותן קורבן לקדוש ברוך הוא, אני בא, אני רוצה שהוא יכפר לי. מה זה קורבנות? כפרה. אני רוצה כפרה, תיקון על מה שעשיתי. היום אין בית המקדש, אין קורבנות. איך אני היום עושה כפרה למה שעשיתי? עכשיו עברתי עבירה, אני מצטער עליה, אני מוכן לשלם עליה עכשיו, רק לא לשלם עליה מחר. שמא אומרת הגמרא, יעשה עבירה ויחזור בה וידוש בה, ויעשה בה, ויחזור בה וידוש בה, אם לא נענש עכשיו, חושב מותר את העבירה. הוא עכשיו הוא עושה עבירות, הוא אומר, טוב, אבל לא נענש, הוא חושב העבירה מותרת, אין עליה עונש. ובסוף מקבל, יש הבדל, שאתה... פעם היה מלך, אמר, מי שיעשה עבירה כזו וכזו, יקבל סלע במשקל 500 קילוגרם לראש. מישהו יכול לשרוד 500 קילוגרם? החייל הזה, הצדיק, עמית בן יגאל, קיבל איזה בלוק לפנים, ולא לא קם מזה. כולנו עד עכשיו ככה בוכים על זה. עכשיו, השאלה היא, השאלה היא הייתה כזו, מי שיעשה את העבירה, סימן שמה המכה שלו? סלע לפנים שמת. לא עברו חודשים, נמצא שהבן של המלך עשה את העבירה הזו. עכשיו, אם מלך גוזר גזירה, אם מלך נותן חוק, והוא לא יקיים את החוק הזה, כולם יזלזלו בחוק הזה. בשביל לא לזלזל במלך, צריך לקיים את החוק. מה זה אומר? זורקים על הילד סלע. המלך היה חכם. מה עשה המלך? קרה ליהודי, תמיד כשרוצים לקבל חוכמה או עצה טובה הולכים ליהודי רוצחים אותנו, אבל גם רוצים לדעת איך להציל את עצמם על ידי יהודים אמר לו, תקשיב, אתה יהודי חכם, משכיל, נבון, גאון, קוראים לך הגאון אני גזרתי גזירה שמי שיעשה מעשה וכזה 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 העונש שלו יהיה ייעס... סלע של 500 קילוגרם אומר, נו, מצוין, עונש טוב אמר לו אמר לו, אוי ו... <laughs> אמר לו עונש טוב אבל <laughs> הוא לא כל כך טוב, אמר לו, למה לא כל כך טוב? אמר לו, כי את העבירה הזאת עשה הבן שלי. אמר, אוי, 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 אוי. אומר לו, ולמה קראת לי? אתה רוצה שאני את הסלע? אמר לו, לא. אמר, הוא רוצה שתמצא לי פתרון איך להציל את הבן שלי מהסלע, אבל לקיים את, ה... את החוקה. עשה ככה, ככה, עשה ככה כמה דקות, אמר לו, טוב, תראה, לזרוק את הסלע אתה חייב. רק מי אמר שאתה יכול לזרוק אותו מכה אחת? תפורר אותו, זרוק עליו קצת, קצת, קצת. לקח את הילד שלו, לקח את החמש מאות קילוגרם, ניפץ אותם, ולקחו אותם כולם, והתחילו לזרוק עליו אבן, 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 עד שגמרים עם ה-500 קילו. הילד נשאר חי. אדם שעושה עבירה וישר נענש אחריה, זה טוב. אדם שעושה עבירה ולא נענש, ועושה עוד עבירה ולא נענש, ועושה עוד עבירה ולא נענש, בסוף יפול עליו חמש מאות קילו. על זה אומר רבנו בכי, אדם עשה עבירה, מיד יעשה כפרה. תשובה? חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, תשובת המשקל. אז אמרו פה דבר יפה, לימוד תורה. אבל אחת הכפרות הכי גדולות שאדם חי זה צדקה, מצוות ומעשים טובים. אומרת הגמרא בראש השנה, איזו צדקה? צדקה שמצילה ממוות. <עמה> הייתי אצל הבוכרים ביום חמישי אצל שתי אחים, ארתור ואלי, בראשון לציון. אנשים באמת מיוחדים, אנשים יקרים מאוד. באמת, השתבח שמולד. אז הבאתי להם חידוש יפה שהבאתי אותו בכמה שיעורים. כתוב צדקת הצלמי ממוות. אנחנו יודעים שיש זכר למחצת השקל, לתת צדקה ביום הפורים. ואנחנו יודעים שלפני הכיפורים אנחנו שוחטים ועושים כפרות. למה? ידוע שבכסף, בדמים, הכסף זה דם. איך מוכיחים שכסף זה דם? אנחנו הורגים בשבילו, אנחנו מתים למענו, אנחנו עובדים בשבילו, אנחנו מזיעים דם, אנחנו מקיזים דם, אנחנו נפצעים, היום פועל בן שלושים נהרג באתר בניין, הלך להביא פרנסה הביתה, המעלית התהפכה, הלך הבן אדם, למה? הלך להביא ממון, ונהרג בשביל הממון, כסף זה דם. אז אמרנו דבר יפה, פורים וכיפורים אין הרבה ככה הבדל, אותן אותיות. בפורים אנחנו עושים זכר למחצית השקל, כמו, כמו בכיפור. בכיפור אנחנו עושים כפרות, אנחנו נותנים גם, נותנים גם אנחנו נותנים גם צדקה. איך כותבים מחצית? מ"ח צדיק י"ת. יפה, כמה אותיות זה? חמש. חמש. איזה אות זו באמצע? צדיק. צדיק זה צדקה. איזה אותיות קרובות לצדקה? חטא ויוד, מה זה חטא ויוד? חי, חי קרוב לצדקה. איזה אותיות רחוקות מהצדקה? מת. מת. מפה מה אתה לומד? צדקה מצילה ממוות. זאת אומרת, אתה רוצה לכפר על העוונות שלך, מה אתה עושה? נותן צדקה. אתה רוצה לכפר על העוונות שלך, תשובת המשקל, לדוגמה. דניאל, תקשיב, אחי היקר. יוסף, תקשיב. אדם חטא עכשיו בנשים. עשה חטא עם אישה. איך יעשה תשובה? מלבד שיעשה את השלבים שכתוב ברבנו יונה ובספרים הקדושים חרטה, וידוי, קבלה לעתיד יש תשובת המשקל, מה יעשה? מהיום יציל נשים, יעזור לנשים יעשה כל מה שקשור בנשים, ייתן להם עזרה אדם חס ושלום גרם למי שלעשות הפלה מה יעשה לכפר על ההפלה? ילך לעמותה של הפלות יעשה עכשיו תשובת המשקל מה זה תשובת המשקל? פעם אני הפלתי והעבירות שלי עלו היום אני בא בחזרה, ואני עכשיו עושה עכשיו מצוות, ואני שם את המשקל במאזניים, ואני שוקל זה כנגד זה, וזכו כאלה שמזכים את הרבים, עושים הרבה שיעורים, מזמינים שיעורי תורה, זכו שסך העבירות שעשו בחיים כבר מזמן מזמן נשכחו, עד שסך המצוות כבר עלו עליהם ועל גדותם. זאת אומרת, אדם חטא הפעם ב... יש עכשיו, יש עכשיו, אני לא יודע אם אתם מכירים, חגבי הסלע, יש לי בחור שאני ממש אוהב אותו, אלעד העורך איש יקר וקדוש, איש, איש מתוק ואוהב תורה הוא ערך לנו הרבה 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 פעמים ואלעד הזה הוא באמת בחור אוהב תורה והם עכשיו עושים, באמת הם עושים עכשיו איזשהו מבצע מיוחד על כל העניין של שמירת הברית ושמירת העיניים, כמה חשוב לשמור על העיניים כמה חשוב לשמור על ברית קודש כמה חשוב להצטרף לדבר הזה שנקרא שמירת קדושת עם ישראל, שעם ישראל הוא קדוש, קדושים תהיו, כי קדוש אני, וידוע שכל הקדושה היא באה מהגוף של האדם, הקדושה נמצאת בגוף של האדם, על פי מעשה האדם קובעים אדם קדוש או טמא, וכל הקדושה מתחילה במקומות מסוימים, ובעיקר במקומות שיש להם פתחים, לכן כתוב כבר בפרשת בראשית, לפתח חטאת רובץ. שכל החטאים, כל ההרבצות, כל המכות שאדם מקבל בסוף, זה בגלל שהפתחים שלו נפתחו למקומות לא נכונים. אם אדם מסתכל במקומות נכונים, כמו שאומר החתם סופר, אומר, כל חיי התפללתי שעיניי יראו רק, רק תורה, ואם לא יראו רק תורה, עיניי אינן צריכות לי. אני לא צריך את העיניים האלה. למה, אומר החתם סופר, אדם שהוא עיוור הוא אדם שלא חוטא. אדם שהוא עיוור הוא אדם שלא בוגד. אדם שהוא עיוור זה אדם שלא אומר איזה יופי, מה יש בחוץ. אדם שהוא עיוור לא אומר לאשתו ישאפה ממך. אדם שהוא עיוור לא מחליף את האוטו כל חודשיים, אומר אה, ah, זה יותר יפה. אדם שהוא עיוור, חטאיו כמעט ולא קיימים, מצוותיו מרובים, כי טהרתו גדולה. למה? אדם עיוור הוא טהור. הוא טהור. לכן אנחנו יודעים ששמירת העיניים היא חשובה. טהרת העיניים, טהרת הברית היא חשובה. במיוחד בדור שלנו, מי שלא שומר על זה, אתם רואים לאיזה מקומות מגיעים, לאיזה מחוזות מגיעים, לאיזה, לאיזה בגידות, לאיזה ניאוף, הפלות, הריונות, אה, השם ירחם, סבל, זרע על בטלה, השם ירחם. וברוך השם, עכשיו חגבי הסלע, אה, באמת, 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 יצאו לאיזשהו אה, מבצע מיוחד שהם עושים, ושהשם יגדיל אותם, וירבה אותם, וייתן להם בעזרת השם להצליח בכל מה שהם עושים, למען להגדיל תורה בישראל, ולקרב משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. אמן. כמה זה חשוב. ככה רמלה, אדם עשה, עשה עכשיו עבירה מסוימת במשהו מסוים, לך, תכפר באותו מקום. חס שלום, אדם עכשיו היה רואה דברים אסורים, חס שלום, שלח למישהו דברים אסורים, שלח סרטונים אסורים, היה רואה בעצמו דברים אסורים. מה תעשה? תזמין שיעור תורה, דבר איתי על מורות אסורים. ואם מישהו יתחזק מזה שם, זה בעצם, החיזוק שלו זה בזכות מי שהזמין. זה שהזמין היה במינוס. זה שחזר, עשה לו פלוס, כיפר עליו. זה הכפרה. אבל מתי הכפרה הזאת? בעוד בחיים. אני חי איזה כפרה. כשאני חי, אני יכול לעשות צדקה, תורה, מצוות, מעשים טובים. ככה אומר רבנו בחייב. אשר פדית אלו המתים. בסדר, כפר לעמך ישראל, זה אני מכפר כל אחד לעצמו. אבל מה עם אלה שמתים? בצדקה, הבנו, אני עושה לעצמי, זה אני עושה לעצמי. אבל מה עם אלה שמתים? אומר, אשר פדית אלו המתים, שמתכפרים שמת בממון החיים, בצדקה שנותנים החיים לנשמתם. אבא שלך יכול לעשות כפרה לעצמו עכשיו? כתוב, במתים חופשי. אבא שיכול שכ... לשים אבא שלך עכשיו טלית על עצמו? לא יכול. אבא שלך יכול עכשיו לשמור שבת? הוא לא יכול. אבא שלך, שכה... בוא נגיד דברים שאבא עשה, שלא, מה שלא עשה, לא שלא. עכשיו, הוא יודע מה נכון, מה לא נכון, מה צריך ללכת... הוא יודע, הוא עכשיו יכול להשלים את החוסר? לא, הוא לא יכול. הוא יכול לתת צדקה... לעצמו לא, הוא יכול להזמין שיעור תורה? עכשיו בשמיים הרי כתוב, מזכי הרבים ככוכבי השמיים, קרובים לקדוש ברוך הוא, יושבים ליד כיסא הכבוד. מי שמזכה אחרים, <laughs> יש אנשים שרים שירים, מחטיאים את הרבים. הם במקום שאול תחתיות, ויש את המעלה הגבוהה, מזכה הרבים. לכל דבר בחיים יש שתיים, יש תשובה, יש שאלה, יש קדוש, יש טמא, יש שחור, יש לבן, יש צדיק, יש רשע. יש מחטיא הרבים, זה עושה רע לאחרים. יש מזכה הרבים. עכשיו האבא יכול לזכות את הרבים? לא, מי מי עושה פה את זה? הבן, הנכדים. אז אומר, אומר רבנו בכייה על ספר שופטים, אומר אדם חי עושה לעצמו, אדם מת איך יעשה? זוכה שמשאיר בנים מאורגנים, בנות מאורגנות, אפילו אין לו בנים. הבנות שלו, הנכדות שלו, מה עושות? מזמינות שיעור תורה, גורמות לאנשים להבין את מה... השתבח שמו לעד. וזה בעצם מה שאתם עושים עכשיו, אתם מזכים את המתים. המת לא יכול לעשות לעצמו, אתם עושים. וזה בעצם המתנה הכי גדולה לאדם המת. תיתן לו פרחים, נו מה, יגיד לך איזה ריח, איזה ורדים? תלך תשטוף לו את הקבר, נו בזה הוא יותר טהור? תלך תקנה לו עכשיו איזה, אני יודע, שים לו מתנה שם על המצבה, לא יודע מה תעשה, זה יעזור? לא יעזור. אתה עכשיו בונה מגרש כדורגל לעילוי נשמת אבא, בשבת יחיילו שבת, זה יעזור? לא יעזור. אתה עכשיו בונה איזה עסק, איזשהו מקום שעובד בשבת, אתה על שם ה... אני אמרתי למישהו שאני אוהב, תורידו את השם של הבן שלכם מהחולצות של הכדורגל. כל המועדון הזה הוא על שם פלוני, אלמוני. לא טוב. למה לא טוב? שבת שחקים כדורגל. כל השבת הזאת על השם של הבן שלך, זה מה שאתה רוצה? זה מה שיעזור לו? זה ההפך. אז אתה רוצה למען האבא לעשות דברים טובים, למען הבן. למען הנפטר לעשות דברים טובים? מה זה דברים טובים? מצוות תורה ומעשים טובים. את זה אתם יכולים לעשות. המשפחה פה היקרה. ובזה נסיים אומר רבנו בחייה, וכל שפה, שכן אומר. דעו לכם, ולמדנו מזה. שההקדשות שנוהגים החיים להקדישם בעד המתים, יש להם תועלת רבה למתים. הנה השיעור הזה, מוקדש לעילוי נשמת? יוסף בן? ביתי. בן... עכשיו כל השיעור הזה מוקדש ליוסף בן ביתי. ברגע זה, מתחילת השיעור עוד מאוד רגע שהזמנתם. מהיום שהזמנתם, הסבא מחכה לשיעור תורה. הוא כבר, כבר, כבר בצינון, ועכשיו זה גן עדן עליון. למה? מה שלא הספיק בחייו, הוא לא יכול במותו, עושים לו ילדיו והנכדים שלו. אין מעלה יותר גדולה מזה. אם פעם חשבתם, משמח את המת? איך לשמח את המת, תדעו לכם. הבאתי לכם פה, השתבח שמו לעד, גם גמרא, גם משנה, גם אריה הקדוש, גם רבנו בכיה, גם את הזוהר, הגאון מווילנה, מי לא? כדי שנלמד בשיעור אחד תלמודי, כמה חשוב זה להגדיל את הקדוש ברוך הוא. וכל ההתגדל והתקדש שמר רבה והקדיש זה בשביל הנפטר שיעלם מדרגות מעלה מעלה Amen. ויצא מהמקומות החשוכים לאורה, Amen. מאפלה לאורה, Amen. מגיהנום Amen. לגן עדן, מייסורים למקומות טובים Amen. ושבעזרת השם תמשיכו להגדיל תורה ולהדיר Amen. ונסיים ככה בעוד טיפה, עוד טיפה כל שכן, אם הבן מקדיש בעד אביו שהוא זכות לאביו בהיות אוכל לבן פירותיו והוא הדין לומר קדיש או שום ברכה בבית כנסת, בציבור וכמו שאמרו בהגדה, באותו מעשה של רבי עקיבא ואת המעשה כבר לא נספיק היום יש לנו עוד מעשה באליהו זוטה בסוף פרק י"ז על אותו קדוש שראה את אותו אחד עם ה... גחלים ועצים, ואמר לו, ודיבר אליו, ולא ענה לו, ובא לו בחלום, ואמר לו, זה כבר לפרקים ושיעורים אחרים. אבל בשיעור כאן, תלמודי מאוד, מלמד מאוד, ערכי מאוד, מוסרי מאוד, חשוב מאוד, יקר מאוד, שנקרא מעלת הקדיש, חשיבות הקדיש, אמירת הקדיש, עוצמת הקדיש, וכל מה שתרצו בקטע החזק עם קדיש, תוסיפו לו, אני מקווה שלמדנו מה זה קדיש. אני מקווה שהבנו מה זה קדיש. אפילו אני מרגיש שיצאתי מגיהנום עם כל הזיעה הזו. <laughs> איך היה השיעור? <laughs> התחזקנו? <laughs> הבנו מה זה קדיש? <laughs> יש לנו ערך לקדיש הרבה יותר אחרי השיעור הזה? <laughs> כן? <laughs> כן? <laughs> יש לי צדיק, יוסף, העוף שלי, תקשיב, יש לי צדיק אחד, אני מה זה אוהב אותו. איזה מתוק הוא. אבא שלו נפטר, והוא חוזר בתשובה טרי. הוא חזר בתשובה בעקבות המחלה של אבא שלו. והוא ידע שהרופאים אמרו שאין סיכוי, אבל הוא כל כך אוהב השם, הרופאים אמרו שיש לאבא שלו... אם אני לא טועה, יש... אני, לא... אני לא יודע, אני לא זוכר, שלושה חודשים או שלושה שבועות, אני לא זוכר. ואבא שלו החזיק מעמד שנה וחצי. והוא לא שוכח לקדוש ברוך הוא שאבא שלו החזיק... מע... אבא שלו התרפא ושוב חזר לו, הוא לא שוכח לקדוש ברוך הוא את זה. והוא ממש אוהב השם ברמה. אז מה הוא היה עושה? הוא היה מסיים שחרית, קדישים, היה הולך, לומד באיזה כולל של בוקר, עם איזה רב, שנה שלמה, ואיש מחכה לסיים את השיעור התורה, להתחזק, אבל מחכה לקדיש לסיום השיעור. אחר כך חפש איזה כולל ששמה, וזה, המבקש מבקש שהשיעור תסיים קדיש. הבן אדם, אני <laughs> לא צוחק. עשרות קדישים ביום. הוא אמר, אני לא אתן לאבא שלי, ואבא שלו היה מחלל שבת, ו... הוא אומר, אני לא אתן לאבא שלי להיות דקה אחת בגיהנום. אני בגן עדן בעולם הזה עם תורה. אבא שלא זכה ללמוד את התורה, אבל אני אזכה שבזכות התורה שעכשיו אני לומד, הוא יהיה בגן עדן. איזה איש מיוחד. שנה שלמה, השם עדי. היום, ברוך השם, הוא חזר לעבוד אה, באלקטרוניקה, חשמל, מה שהוא עובד. אה, הוא קבלן בתים, הוא לקח שנה שלמה. מסר נפש, אמר הקדוש ברוך הוא נתן לי את האפשרות, אני שנה שלמה, היה עובד אולי עבודה פה באיזה... לא יודע איך הוא הספיק, אולי פה איזה משהו קטן, פה איזה... תיק, לא יודע, שנה שלמה היה הולך, רץ, איפה יש עוד שיעור, היה בא לשיעור שלי, היה אומר לי בסוף השיעור, קדיש, קדיש, אני אומר, רק לקדיש, להספיק את הקדיש, כל יום, השתבח שם מולד, כמה... זה אהבת אבא ואמא, אהבת אבא ואמא נמדדת שהם לא פה. שעכשיו אני יודע, אבא צריך עזרה, הוא צועק, הצילו. והאם אני מציל אותו? איך אני מציל אותו? בזיכוי הרבים, בתורה מצוות ומעשים טובים, ואמירת קדישים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה כמוכם, דניאל, יוסף והמשפחה היקרה, 052-977-1033 או 054-5566-028 דרך אילן, מי שרוצה לקבל את השיעור הזה, כשהוא יצא בעזרת השם, בעזרת השם אני מעריך שהוא יצא כבר מחר אחרי עריכה שאת הפרצופים היפים האלה יראו פה ככה ביחד עם הפרצוף המזיע שלי אז מי שרוצה לראות את השיעור הזה כשיצא תקצירים אם יצאו כשיצאו ממנו ב-0506322263 שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר יצרפו אתכם וכבר תקבלו את העדכונים איפה נהיה, מתי נהיה, שיעורים קרובים, פלקטים, כל עדכון כל דבר שקשור לארגון תהיו מעודכנים ראשונים רמלה, קהל קדוש, מקווה שבאמת התחזקנו אני אגיד לכם את האמת, יש, יש שיעורים שלא שואלים איך היה השיעור, רואים את הפרצופים, אבל פה, אתה יודע, הבוכרים, צריך לתת להם את הכבוד שלהם, איך היה השיעור, לשמוע את הכן, את ה... ברוך השם הזה, וזה, עושה נחת רוח. זו קהילה שאני מאוד אוהב, אני מחובר אליה, הקהילה הבוכרית היא קהילה יקרה ללב שלי. אני גדלתי עם הקהילה הזאת, אני התבגרתי עם הקהילה הזאת, אני בתוך הקהילה הזאת, וזו קהילה שאני... חלק מהלב שלי. אז כמה כיף להיות כאן, לדרוש כאן. ולגלות שיוסף ודניאל, אתם בוכרים, זה כיף גדול לשלוט בר שמונה. חלק מהקואליציה. חלק מהקואליציה. קהל קדוש, רמלה, משפחה יקרה, שאנחנו מהיום נדע יותר מה זה, התגדל והתקדש שמי רבה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש בחולסה קוצרל, ולפיכך ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.